מדבר שמו מתענן עד. שבת הזאת, רבותיי, אנחנו נמצאים בשירת הים, ואילו פילו מלא שירה קיים. שירת הים, ואילו פילו מלא שירה קיים. אפשר אולי להסביר שאילו פילו מלא שירה קיים, אפילו פילו מלא שירה, כמו שירת הים, שהיא שירה מעולה ביותר, עדיין אנחנו מספיקים להודות. נדבר קצת על עניין של הודאה. הרי האדם כולו, רבותיי, נמדד לפי מה שהוא יודע להודות. אדם שלא יודע להודות, איך קוראים לזה בעברית? זה לא בן אדם. אחד שעושה לו טובה והוא לא יודע להודות עליה, לא יודע לשבח, לא יודע לפאר. איך אנחנו אומרים בליל הסדר? אנחנו אומרים שכל המרבה לספר את יצר מצרים, הרי זה שובח. זאת אומרת, כמה שאדם מרבה לספר, זה האדם המשובח. מה הוא מספר? מה הוא מספר? סיפורים. מספר מציאת מצרים, משבחו של הקדוש ברוך הוא. אתה משבח, אתה המשובח. טוב, היינו, הוא יברך, הוא יבורך, הוא יברך. מי יכול לברך? טוב, היינו, הוא יבורך. הוא מברך, הוא מבורך. האדם המבורך יכול לברך. צר עין זה אדם רע. הוא לא יכול לראות טוב. וגם אם הוא יראה טוב, הוא לעולם לא ישבח. רע לו, הוא רע עין. לדעת שהגדולה של האדם זה השבח. בואו תראו עד כדי כמה. הנה, אנחנו מדברים על גשם. כמה זמן הגשם שלנו נעצר בעוונות הרבים? איזה קיץ היה השנה, זה לא חורף. זה חורף, אני זוכר שהייתי ילד. גולן, 3 שבועות היה חושך, זוכר? 3 שבועות אתה לא רואה את השמש בכלל. גשם, גשם, גשם. וואלה, היית מתחלק כבר, אתה נראה כאן קרניים שהסתכלו עלינו. ועכשיו זה בדיוק ההפך, אתה מתגעגע לכמה עננים. היה לנו עננים, פתאום יש איזה זילוף. אתה בטוח, מלפי העננים הולך להיות, פתאום הכל נעלם. איפה? הגמרא אומרת, מסכת תענית. יש כמה דברים שבגללם נצרים הגשמים, בגלל מספרי לשון הרע, בגלל נודברי נדבות ברבים ואינם מקיימים, בגלל גסי הרוח. כמה הגמרא מונה שם? נשיאים ורוח וגשם עין, איש מתהלל במתת שקר. מה זה אומר? נשיאים ורוח. יש נשיאים, יש עננים, נשיאים ורוח. הכל מוכן. נו, איפה הגשם? בגשם עין. למה? איש מתהלל במתת שקר. אדם בא לבית כנסת, $500, 2,000, לא נותן. זה כמו אותו דבר, זה מידה כנגד מידה. נראה שהוא יביא $2,000, ומה הוא מביא? קדחת, גם השם, מרג ענני, מרג רוח, אין כלום. מידה כנגד מידה. אז זה צריך לדעת שמידה כנגד מידה לא התבטלה. אבל תדעו לכם, בבריאת העולם כתוב, ואדם עין לעבוד את האדמה, ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. מה זה ואדם עין לעבוד את האדמה ועד יעלה מן הארץ? עד יעלה מן הארץ, אני מבין מה זה. היו עולים עדים, ועל ידי העדים היה יורד כמעין טל והיה מכסה את הארץ והיה כביכול משקה. לא היה גשם. מה אומר רשי? תקשיבו טוב למילים, רבותיי. אומר רשי, למה לא ירד גשם? כי אדם עין לעבוד את האדמה. אין בני אדם, אדם עין. אומר רשי, אין מי שיכיר בטובתן של גשמים ויודע עליהם. שמתם לב? זאת אומרת שאם אין מי שיודע, אין שפע. השפע בא לפי ההודעה. אדם לפעמים אומר, למה אני לא מקבל תודה טובה? אתה לא יודע להודות. אתה לא יודע להודות. איך כתוב? נתת ליראיך נס להתנוסס. כל מי שעושים לו נס ומשבח עליו, נותנים לו עוד נס. ואם לא, אומרים לו נגמר החלב. אין נס, אתה עושה קפה שחור יש. איך אמר פעם מישהו? החיים זה כמו קפה. או שזה שחור, או שזה בוץ, או שזה הפוך, ואם לא זה נס. הבנת? תלמד להודות. נתת ליראיך נס להתנוסס. נס להתנוסס. עושים לו נס ומודה, מקבל עוד נס. משל, למה הדבר דומה? הלכת ברחוב, יש כאלה, אתם יודעים, איך אתה מזהה על עצמך שמתחיל להיות סבא זקן? יש לך סוכריות בכיס, חלק לילדים. אח שלי, הגעת לגיל שאפשר להתחיל, אתה כל בסדר. נהיית סבא ג'פטו. קח סוכריה, קח שוקולד, קח זה, או, השתבח שמו, לאן סבא טוב. בסדר. הסבא הטוב הזה, אני זוכר, אני עד עכשיו לא אשכח את זה בחיים שלי, אתם יודעים, ילדים נחרט להם בזיכרון. הגמרא אומרת, גרסא דינקותא.
מה שלמרית שהיית ילד, זה לא, זה חקק לך בזיכרון, גם בגיל 900 את הזכור הזה. אני זוכר, ראינו בשכונה איזה אחד מבוגר, היה הולך כזה, אני זוכר אותו עד עכשיו, מגולח כזה, עם חליפה מגבעת, עם משקפיים, ילד, סוכריה! הייתי כל כך, תודה רבה, תודה, תמיד היה בא לתת לי. אמר הרב, ילד, שנתת לו סוכריה, ואמר לך, תודה, תודה, וואלה, פעם הבא תביאו שתי סוכריות. יש ילד עושה ככה, קח סוכריה. וואלה, פעם הבא נביא לך את העטיפה, גם זה במקרה טוב, כלום לא תקבל. מה זה? מה אתה לוקח והולך? תגיד תודה, מה יש לך אתה? מי שמודה נותן כוח, לתת אחד שנתת לו לתת עוד פעם. אדם שלוקח ולא יודע להודות, אתה לא טוב. אתה אדם לא טוב. עוד פעם אני חוזר ואומר את דברי הגמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא, יש שני סוגי אורחים בעולם הזה, לא בעולם הזה, שני סוגי אורחים בעולם. בעולם הזה, בעולם יש שני סוגי אורחים. יש אורח אחד שבא לבית בעל הבית, מזמין אותך שבת. אתה בא, מושיב אותך, אי מלא. מה זה בבית מלון, אחים פואר, עם כל הכוכבים, אפילו את הירח יורידו, אין כזה אוכל. אם זה סוגי לחמים, לחם חי, לחם מת, לחם גוסס, לחם, אני יודע מה, עומד לבות, לא יודע, כל הלחמים שאתה רוצה יש שם. ואם זה סוגי סלטים, סוגי סלטים, אתה נאבד מרוב הסוגים, אתה כבר אפילו לא יודע מה לקחת. ואם זה סוגי בשר, ואם זה סוגי דגים, ואם זה סוגי עופות, ואם זה סוגי עוגות, ואם זה וואו, סחרחורת! נגמרה השבת, כל סעודה יותר פצצה מהקודמת. נגמרה השבת, אומרת הגמרא, אורח טוב, מה הוא אומר? איזה בעל הבית, אין עליו בעולם. כל מה שטרח, לא טרח אלא בשבילי. תראה מה זה, תראה כמה... כמה הוא תרח בשבילי? מה, הוא לא נורמלי? כל הכבוד לו, תודה רבה. כל פעם שהוא לא ישכח לו את זה בחיים שלו. זה אורח טוב. אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שתרח בעל הבית לא תרח אלא בשבילי. אורח רע, מה הוא אומר? אללה, בעל הבית הזה, בלענים בבית שלו. ראית כמה הם אוכלים בשבת? זה שהביאו אותי, זה רק משהו שיהיה להם, במקום לזרוק לזבל, זרקו עליי את כל מה. זה, זה... הם בלענים שם, בלענים, בעלי תאווה, תראה כמה הם אוכלים. זה אורח רע. הוא בכלל לא חושב שהוא צריך להכיר טובה, עוד מבין שניצלו אותו, אלא מה לעשות עם אוכל, הם זרקו את זה עליו. יש אורח טוב בעולם הזה, רבותיי, אנחנו אורחים של הקדוש ברוך הוא בעולם שלו. אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שטרח בעל הבית. בשבילי נברא העולם. לא ברור אלא בשבילי. אתה רואה את כל הים הזה? כל הקודש לים. לא התחלה ולא סוף, שלי! אתה רואה את כל השחפים למעלה, שלי! ירח בשבילי נברא, שיהיה לי אור בלילה, שמש בשבילי! השתבח שמו! זה אורח טוב. אורח רע, מה אומר? בשבילי, רק תראה כמה יפנים יש, כמה סינים, אחי. מה אני, אפילו לא בטל ב-60, בטל במיליארדים. מה אני פה, לא פה, זה לא נפקה מינה. רע! אדם צריך לראות עד כדי כך. שהטובה שהשם מיטיב עם העולם זה לי, לא לעולם, לי. אם אדם יראה כך, קודם כל כמה שמח הוא יהיה, ודבר שני, כמה הוא יודע. הרי ההודעות באמת, עכשיו אנחנו נבין מה זה, אילו פינו מלא שירה קיים. מה זה קיים? זה כל הזמן רק להודות, בלי הפסקה. ולשוננו רינה כהמון גלב. ראיתם פעם שגלים מפסקים? סבתותינו שבח כמרחבי רקיע. אתם יודעים מה זה מחבר הקיע? זה מיליארדים של שנות אור. ואיננו מהירות כשמש וכירח, ועדינו פירושות ורגלינו, אין אנחנו מספיקים להודות על אחת, על אחת, על אחת, על אחת. טובה אחת שהשם עשה לך? נשימה אחת כזאת, לא יספיק כל זה. כך צריך לתפוס. כך צריך לתפוס. הבעיה, שאנחנו לא תופסים את זה. הבעיה שאנחנו חושבים, שהכל זה טבעי, טבע. איך אומר אור החיים הקדוש על פרשת שבוע הזאת, זכות הגן על כל ישראל, אומר אור החיים הקדוש, אומר אור החיים הקדוש, שהקדוש ברוך הוא עשה את קריאת ים סוף, אז מה הוא עשה? הוא עשה גם במים אליים חומה ממינם ומסים עולם, וגם עשה את הרצפה, עשה אותה ביבשה בתוך הים. עשה אבנים משתלבות בתוך הים. איך מעץ.
הכל סודר, רחוב הולנדי, אתה הולך, תאורה בצדדים, קירות של מים, יעני מים שקפאו תאומות בלב ים. מים מלוחים. מים מלוחים, בכלל מים מטבעם, הם אטומים. ראיתם פעם קרח שקוף? אל תחפשו כי אין. קרח הוא אטום. הקרח נעשה שקוף כמו זכוכית, כדי שכל שבט יראה את השבט השני, כי 12 שבילים נחצה הים. לכל שבט, שביל בפני עצמו. שכל אחד לא יחשוב, וואי, אני עברתי, מה עם השבט הם טבעו? אל תדאגינו. בושה, כפר עליך! היי, דודו! כולם פה, אל תדאג. בצד הזה, כולם פה! ועכשיו המים היה חורים בקירות, ברזים יוצא סודה, קינלי, ספרייט, קפה הפוך, אספרסו, מה אתה מדמיין? עצים בצדדים עם כל סוגי פירות שבעולם. ככה בא המדרש. יודעים מה זה הלכת ככה בעיה? איזה שדירה, העירייה הזאת כפר על ראש העיר הזה. איזה ראש העיר, יא מדרום. הלוואי, תסתכל מה הוא עשה לך. אומר ארוחה עם הקדוש, ואני שראיתי אומר לך את ארוחה עם הקדוש הזה, רקדתי. למה? חשבתי שהמשוגעים של היום זה משוגעים חדשים. אני רואה שהשיגעון הזה התחיל עוד מזמן, אומר אור החיים. אומר אור החיים, כי יש כאלה שאומרים שהים היה בשחד כל גאות ושפל. להוציא מלב המשתגעים, וואה, אמרתי, השתבח, מה, גם אז זה היה? כבר מאז התחילו המשוגעים. מה הם אומרים? היה גאות ושפל. אומר להוציא מליבם של המשוגעים, השם עשה שתי ניסים. אחד שהקירות של הים נעשו, כפויים, עומדים כמו נד נוזלים, קירות. ראיתם פעם גאות שנהיה קירות? איזה קירות בראש שלך? וממתי שיש גאות, כשאתה הולך במים, אתה לא שוקע בתוך ביצה. עשה יבשה בפנים, להוציא מלב המשתגעים. יש משוגעים בעולם. הוא יגיד הכל כדי לא להגיד שהשם מלך. למה? כי אם השם מלך, אז אני חייב לו, אז אני חייב להודות. לא רוצה להודות. אמר נבל בליבו אין אלוהים. הוא לא רוצה לראות. רבותיי, אנחנו צריכים לראות את הבורא יתברך ולהודות ולהלל ולשבח ולקלס למי שאמר והיה עולם. כל תכליתו של ליל הסדר זה הודעה. זה שבח. זה מטרת ליל הסדר, להאמין בבורא יתברך ולהגיד לו תודה על הניסים. אז מי שחי בעולם הזה, רבותיי, וחי בלא תודה, זה אדם מסכן. א', הוא לא נהנה מהחיים שלו, ב', בורא עולם לא יעשה איתו חלילה ניסים כשהוא יצטרך להם. מי מאיתנו לא צריך ניסים ומופתים, אותות ומופתים, מי לא רוצה עזרה, סייעתא דשמיא, הרי זה מעל הטבע אתה רוצה. מעל הטבע. אז יש שיר משה. שירה זה הודעה. אז בגימטריה כמה? 8, מהר"ל מפראג, 7, מספר טבע, 8 מעל הטבע. אתה רוצה מעל הטבע? אז, אם תעשה ישיר, תקבל אז. אתה תקבל 6-8, אתה תקבל מעל הטבע. לא תשיר, לא תקבל. לא תודה, לא תקבל. הודעה, רבותיי, זה דבר עצום. יש גמרא. גמרא במסכת ברכות אומרת, שימו לב, כשאני למדתי את הגמרא הזאת, שאלתי שאלה גדולה. כתוב שמה, שלאה ילדה בן שישי ליעקב. שם מה היא אומרת? לאה אומרת לקדוש ברוך הוא, סליחה, ראובן שמעון לוי יהודה, ילד הרביעי שהיא ילדה, אמרה אתה הפעם עודה את אדוני ותקרא שמו יהודה. אומרים חזן, אתה הפעם עודה את אדוני, אז כן קרא שמו יהודה. אומרים חזן, לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא עד שבא עליה, שנאמר אתה הפעם עודה את השם. מה? רגע, רגע, מחילה מכבודכם, רבנן, תנאי המוראי וסבוראי. איך אתם אומרים דבר כזה שלא היה אדם שהודה לשם? אדם הראשון לא הודה? לא הודה. כתוב שאדם הראשון, ברגע שראה שנהיה חושך בעולם, הוא לא ידע מה זה, הוא בא בראשונה בעולם, הוא רק נולד היום, כבר נטרד מגן עדן, נהיה לו חושך. נהיה לו חושך, התחיל לבכות, בכה, אמר זהו, נכנסה עליי מיטה. כיוון שנהיה בוקר, אמר שמע מינה מנהגו של עולם הוא. עמד והקריב שור שקרנותיו קודמים לפרסותיו. שוב עד, מה זה, הביאו את זה מאיפה? מגן החיות התנכי? מה זה קרנותיו קודמים לפרסותיו? שימו לב, בדרך כלל שור שנולד, מה יוצא קודם, עם פרסות או עם קרניים? אוי ואבוי, אם שור נולד עם קרניים, הוא קורא לי משלות המעיים שלה.
איך יצא? הוא יוצא עם אוזניים, אין לו קרניים. הוא יוצא רק עם פרסה. זה מה שיש לו, פרסות למטה. זה לא פרסות של סוסים ששמים למטה את הפרסה. פרסה, מפריס פרסה. זהו. אחר כך כשהוא גדל, נהיה לו קרניים. השור שהקריב אדם הראשון זה השור מיוחד, שקרנותיו קודמים לפרסותיו. למה זה שור שיצא מהאדמה? איך יצאו, איך בעלי חיים יצאו, איך השם ברא את בעלי החיים? יצאו יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. כל מעשה בראשית בקומתם נבראו, בצביונם נבראו, בדעתם נבראו. זאת אומרת, שור לא יצא מהאדמה, למשל תרנגולת, לא יצא ביצה, לא יצא אפרוח גם. יצא קרבולת, אתה רואה מהאדמה יוצא קרבולת, ראש, קקקק, עוד לא יצא, הוא צועק. עולה הראש שלו, הצוואר שלו, עולה כנפיים, עולה רגליים. עלה ג'ירפה, אתה רואה עולה ראש, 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 איזה עמוד חשמל, ראש, ראש, גוף, רגליים, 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 מגרדת את הגב שלה עם הירח. זה ג'ירפה. כל בעל חיים יצא שלם. כשיצא שור, עלו קרניים מהאדמה, ראש, גוף, רגליים, פרסות. מה קדם למה? שור שהקריב אדם הראשון, היה שור שקרנותיו קודמים לפרסותיו, שנאמר, ותיטב לאדוני משור פר מקרין, מפריס. מה היה קודם? מקרין, אחרי זה מפריס. זאת אומרת שאדם הראשון הביא אחלה קורבן, הוא הודה לשם. אדם הראשון לא הודה לשם? קין והבל לא הביאו קורבן? לא הודו? נוח לא הקריב קורבן בצדו מן הטבע? רבותיי, כולם הודו. מה נהיה פה? ופה לא יודע לשם עד שבא עליה, איפה עליה, איפה עליה, כמה הודו. הם יודו וישבחו ויפארו, איפה? שאלה. עניתי תשובה בסייעתא דשמיא פה לפלאות. שימו לב רבותיי ללשון של הגמרא. לא היה אדם שהודע לקדוש ברוך הוא עד שבא עליה, שנאמר אתה הפעם הודה את השם. כמה ילדים נולדו לה עד עכשיו? ראובן, שמעון, לוי, וזה הרביעי יהודה. בן אדם שנולד לו בן ראשון, אחי, תגיד מברוק, נולד לי בן, נולד בן לאחוק, המחוק, מזל טוב אחי, מזל טוב, תופף עליו, יאללה. הולך לשני, הולך לשלישי, כולו באורות. בבן השני, נולד לי בן, על עוד טיטולים, עכשיו, מטרנה, שתי ילדים, שמי עזור. בן שלישי, מה נולד? וואלה, בן, מה? שתבח שמו. מקבלים הכל בשמחה. בבן הרביעי, מה נשמע אחי? אני לא יודע מה להגיד לך, צריך לנות אותו אחר עכשיו, וזה, אתה יודע, לא פשוט, אין מקום בבית. שמי עזור, אני יודע, אומרים שפרנסה משמיים. אתה שוקל אולי ללכת לאסוף לו כסף בשתים לך כבר. אולי נעשה לו איזה שנות. תגידי, מה נהיה? שימו לב, רבותיי, בהודעה הראשונה זה ענק. שנייה, שלישית. שימו לב, בבן הרביעי, איך לאה מתבטאת? אתה הפעם מודה את השם. אני מודה לשם ברביעי, כאילו זה פעם ראשונה. כזה דבר לא היה בבריאה. אתה הפעם מודה את השם. רבותיי, להודות לקדוש ברוך הוא, זה לא מתי שנוח לך. קיבלת טוב, אבל, אין אבל. תודה. תודה, כמו בפעם הראשונה. יש דבר כזה או אין דבר כזה? כמה זה קשה. אוי, כמה, למה אלוהים עשה את האדם ישר, והם הביקשו חשבונות, תגיד לי, לאן אתה הולך? למה אתה הולך כמו נחש? לך ישר, הולך בתום, הולך בטח. מה יהיה, תגיד לי, איך היית עד היום? נראית לך פרנסה עד ליד הראשון והשני, הרי זכר זה קר, בא זה וכיכרו בידו, פרשת שבוע, פרשת המן. המרבה לא העדיף והממעיט לא החסיר. אתם יודעים מה זה? אנשים הלכו, תרחו. אספו מן, אספו מן, אספו מן, אספו חבילות כאלה. בא הביתה, שוקל, יאו ילדי, תראה כמה אספתי. בדיוק יצא עומר לגולגולת, נגיד לכל אחד קילו. אבל אספתי 20 קילו, 30 קילו. המרבה לא העדיף, והממעיט, הוא אמר, אין לי זמן, צריך ללמוד תורה. לקח, שם כמה בזה, בא הביתה, שוקל, אותו דבר כמו הוא שעבד 10 שעות. מה זה בא להגיד לך? פרשת המן בא ללמד עניין של אמונה בקדוש ברוך הוא על פרנסה. אל תחשוב שאם תעשה יותר מדי לך יותר ממה שתעשה פחות. מה שתעשה, ברכת השם היא תעשיר. אמר רבי לא העדיף והממעיט לא יחסיר. וימודו בעומר, מדדו, שקלו. אמר רבי לא העדיף והממעיט לא יחסיר. זה אנטלות.
נולד עוד ילד, ירדה עוד מנה ליד הדלת. הרי המן היה מגלה אבונותם של ישראל. למה אנשים אמרו, למה באו עם ישראל ואמרו, קסר נפשנו בלחם הקלוקל. מה? קלוקל? אם אני היום מצליח להוציא מן, מצליח להביא מן, אני הכי עשיר בעולם. מה זה אני... אני לוקח את זה מהטסלה, איך קוראים לו? אילון מאסק, אני עושה לו בעיה שלי. אני עוקף אותו בלי עשן, בלי רמזורים, בלי כלום. אתם יודעים מה זה לחם שאוכלים? לחם איברים, נבלע באיברים, לא הולכים לשירותים, אין כאבי בטן, אין חולאים, אין כלום. וזה בלי קלוריות, בלי צבעי מאכל, בלי כלום. ואיפה יש דברים כאלה? תגידו לי אם יש בעולם דבר כזה? אין. רבותיי, אז למה עם ישראל אומרים לחם כלוקל? אתם יודעים למה? והמן כזרע גד, מלמד שהיה מגיד עוונותיהם של ישראל. מה זה מגיד? הוא מגלה, הוא כמו מלשין. בן אדם היה צדיק אתמול בבוקר, איפה ירד לו המן? ליד הדלת. היום, בבוקר, הוא כבר לא צדיק כמו אתמול, הוא עשה עבירה בלילה. פתאום המן יורד לו שמה. כל השכנים אומרים, אין נעלה בשלו, מעניין מה עשה איזה אחמר. והוא הולך, איזה חמור. סגן, מה עשית? הוא היה מגלה הכל. המן מגלה. עד כדי כך אפילו, המן, משה רבנו היה שופט לפי המן. היה הוא באים אליו, יישב איש באשתו, והבעל אומר, אשתי שרחה עליי. הלכה עם מישהו אחר. לינו לבוקר משפט. בואו נחכה לבוקר, למה? אומר לו משה רבנו, בוא נראה. אם בבוקר המן לא ירד ליד הדלת שלך, המן של אשתך, והוא ירד בבית של אבא שלה, סימן שהיא חטאה, אנחנו נחלע אותה. אם יורד ליד הבית שלך, סימן שהיא אשתך. בבוקר קמים, שתי חתיכות מן ליד הדלת. אומר לו משה רבנו, אדוני אשתך בסדר. איפה המן? בבית של אבא שלה. אז אבוק, זהו, נתפס. מן היה מגלה. רבותיי, אבל מה אני מספר? לדעת. אדם חושב, אתה חושב שאתה מנהל את העולם, אתה חושב, כשאתה תבין, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ורחמים. יש פה מישהו שמזיז את החוטים, משולט עליי ועליך ועלינו, ואתה לא מחליט שום דבר. למה אני ולמה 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 לא דיברו איתי ולמה לא... הלאה, עצר, עצר, עצר. יש כאן בעל הבית שמנהל את העולם. אל תנסה לקחת בעלות המפתחות רק ביד שלו. המפתחות של הפרנסה והמפתחות של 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 הזיווג של העניין של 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 תחיית המתים והמפתחות של לידה, הכל בידו הוא יתברך. זיווגים של אדם משמיים קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, הכל זה הוא. מה הוא עושה מאז בריאת העולם? מזווג זיווגים. אתה לא יודע כלום. אף אחד לא יודע מי הוא זיווגו, ושום אישה לא יודע מי הוא זיווגה, לא יודעת, ואתה לא יודע מי הזיווג שלך, ואבא שלך לא יודע מי הזיווג שלך, ואמא שלך לא יודעת, ולפעמים זה דלת יד דלת, כמו שקרה אצלנו. אתה מחפש, בסוף זה פה. מה אתה יודע מה החיים שלך? הוא יודע, אנחנו לא מבינים כלום. יודעים, אני אספר לכם את זה, אז אני אספר לכם משהו. פעם היה ויכוח, אתם יודעים, היה אחד שקראו לו, אחד מגדולי ישראל בכל הדורות, קראו לו רבי דון יצחק אברבנל. הוא היה שר האוצר של מלך ספרד. הוא היה צדיק יסוד העולם וגאון גדול בתורה, פעילי פלאות. והמלך מאוד אהב אותו, בתור יועץ גם. גם היהודים יש להם שכל, וכל הזמן היו תופלים עליו ועלילות וכו'. אבל לא משנה, יום אחד יושב אדון יצחק אברבנל עם המלך, והוא אומר לו, מה השם עושה מאז שברא את העולם? אמר לו, את השאלה הזאת כבר שאלה לפניך מטרונה את רבי יוסף. הוא אומר, מה ענת? מה ענה לה? אמר לה, מזווק זיווגים. המלך, זה מה שהוא עושה? אתה תראה איך אני מזווק זיווגים. אתה מזווק זיווגים, אתה עולם מזגזג זוגיות. איזה זיווגים אתה תעשה? אמר לו, אתה יודע מה, אני אראה לך שאני חתן את הבן שלי מי שאני רוצה. אמר לו, תנסה, בוא נראה אם תצליח. מה להצליח? מה אתה עושה לצליח? אבל אני אגיד לבן שלי מי שחתן, יכול למרות את פי, אני מלך. אמר לו, תפדל. בוא נראה. בוא נראה אם תצליח לחתן אותו עם מי שאתה רוצה או לא. המלך מתעצבן, מה זה אם אני אצליח? מה אתה משמע, מרגיז? נשמה, בבקשה אדוני המלך, בוא נראה. רבותיי, המלך קם בבוקר, הסתובב בשוק, ראה נערה צועניה יפה, דיבר איתה חכמה, בעלת מידות, דרך ארץ, מוכרת בבסטה בשוק. אמר, אני מחתן את הבן שלי לצבן את הרב, וואלה, הכי בלתי אפשרי, הבן של המלך עם הצועניה הזאת שאין לה פרוטה לפרוטה, מרוויחה אולי שתי לחמניות ביום, מכרה, יעני זה הישג. המלך הולך לבית המלכות,
קורא אחד המשרתים, מלבנה. נה? קח את הפתק הזה, כתב שמה. בני היקר, אני אביך, הבן שלה גר במקום אחר, בן המלך. הנערה הזאת שמגיעה אליך מיד, בלי שאלות, אתה מתחתן איתה. עכשיו, באותו רגע, קורא לקומר מתחתן. בואי נה, קח את הפתק הזה, תן את זה לנערה שמוכרת בשוק בבסטה מספר 36, תראה אותה, תן לה את זה, תגיד לה, המלך ציווה שתתני את זה לבן המלך. טוב, זה לקח את הפתק, עם חותמת המלכות, מגיע לבחורה הזאת. היא, מה היה? היה לה איזה בסטה, והיה שם איזה אדם רע מעללים, אדם עם עיניים גדולות, לא מספיק כמה מרוויח, רוצה גנוב את כבשת הרש. כל הזמן רוצה לקוח את מקומה של זו. היא פחדה ללכת מהדוכן, שהוא לא יגנוב לה את המקום. זה אומר לה, תשמי, המלך אמר, שתקחי את זה, תתני את זה לבן המלך. טוב, הוא הלך, אמרה, מה, נפסיד את הבסטה שלי? הייתה שם הכובסת, עברה עם כביסה ביד, זקנה, בת 700, כל הפרצוף שלה מקומת, קרא לה, אמרה לה, בואי נה, את רוצה חמש פרוטות? חמש פרוטות זה שזה עבודה של יומיים. קחי את זה, תני את זה לבן המלך. נתנה לה את זה, זאת היא עם הכביסה, עם הגיגית, מגיעה לפתח של בית המלך. שומעו לה, גברת, מה את עושה פה? אמרה לו, תעשה, שלטה חותמת המלכות, כנסי, דופקת בדלת, קוראים לבן המלך, הוא אומר, שמע, איזה גברת רוצה אותך למסור לך משהו, הוא בא, הוא בוזח, איך שהיא מגיעה אליך, אתה מתחתן את המיד. הוא לא יודע לצחוק או לפקוט, הוא בן 19-20, בת 760, מה הוא יעשה איתה? מה הוא יעשה איתה? כולם קרובטת, אתה יכול לשים לה בכפלים פתקים של הכותל. מה אני אעשה איתה? אבל נצב, תסכן לא ידע מה לעשות. קרה מהר לכומר, תחתן אותנו. זאת אומרת, חכה שיביא לה גם כסף. איזה כסף? תוריד את הסל, תוריד לי, לך. מה? אז מתחתנת עם הבן של... אז אתה אבצ'י אף לה השיניים. איך אני לוקח דבר כזה? אבא שלי משוגע. על אבו, מאיפה הביאו לי אבא כזה מדרום? הביאו את הכומר, התחתן איתה. קיצר, רבותיי, מאותו יום, זה בבית, לא יוצא, שלא יראו אותו, לא נותן לצאת, אם יוצאת, יוצאת לבד, אף אחד לא ידע. כל פעם הוא מגיע לאירועים מלכותיים, הוא מגיע לבד. אבא שלו לא מבין, למה הוא לא בא עם אשתו? למה הוא לא בא עם אשתו? עכשיו אבא שלו לא יודע, הוא בטוח מתחתן עם אמא הדוכן. יפה ותמה, תורת ימים. הוא לא יודע שהוא נשוי לאחד בת 760. לא יודע. כל פעם, למה אשתך לא באה? לא, היא לא מרגישה טוב, היא לא... לא, הוא מרביץ לה כל יום שכל כך הרבה לא מרגישה טוב, מה יש לה? למה אתה לא מביא? תביא אותה כבר! קיצר, יום אחד ישבו בסעודה, ואיזה חפץ של המלך נעלם. המלך אמר, אני צריך את זה מיד. זה משהו חשוב לי, יש לזה ערך עליון אצלי, כי זה משהו שהוא סנטימנטלי ממלכים קודמים. מי שלא מביא, אם לא מביאים לי מיד את העולר הזה עם, עם היעלומים שיש לי מאבות אבותיי, אוי ואבוי, אף אחד לא יוצא. שמי שלקח יודע. קיצור, אף אחד לא יודע. המלך אמר, טוב, אין ברירה, כל אחד יכניס את היד לכיס של חברו לבדוק אם זה אצלו. כל אחד מכניס יד, הגיע אחד מישהו ליד של היד בן המלך שישב שם, בא להכניס לו יד לכיס, הוא צריך חרב, הוא צריך סכין, אומר, אם תכניס את היד לכיס שלי, אני הורג אותך. כולם מסתכלים עליו, הראש הגנב בוער הכובע, למה הוא לא רוצה להכניס את היד לכיס? אני אומר לו, מה? מה אתה עושה? אתה עושה לי בושות? שכניס לך את היד לכיס! מכניס את היד לכיס, מוציא את היד, מוציאה מניעה מצורעת כשלג. כל היד שלו מלאה כצפת של עוגה. אומר לו, המלך, מה יש לך? אתה משוגע? מה זה בכיס שלך? אומר לו, עוגה. עוגה עם קצפת. אומר לו, אתה בן שמי חוקח עוגה עם קצפת, למה זה? אומר לו, לאשתי. אשתך? למה אתה לוקח לה עוגה? אומר, אני אגיד לך, היא אין לה שיניים. היא לא יכולה לאכול עוגה רגילה, אני מביא לה עם קצפת זה רך. אומר לו, מה אין לה שיניים? אומר לו, אתה! הבאת לי זקנה ב-760, אתה שואל אותי, זקנה? איזה זקנה? הבאתי לך מאחורי יפה, יפה? קח אותה אתה! איזה יפה! אין הסערות אפילו! אין כלום, קרה אחת כבר!
אין שיניים, אין כלום, מה אתה הבאת לי? אמר לו, מה? הלך בדק את זה, שאלת, הוא תגיד לו, הבאת לו, כן. המלך הלך לשוק, רואה את הבחורה יושבת שם, תגיד לי, מה עשית? יש לי פה דוכן, הוא רצה לקחת לי, נתתי את זה לכובסת. אלינה. מה עושים עכשיו? זה חתונה קתולית, אצלהם מתחתנים, חתונה קתולית, אין גירושין, אין דבר כזה. המלך אמר לך לכומר, אמר לו, תשמע, אתה צריך להוציא פה איזה הלכה, מה שנקרא הוראת שעה. המלך מצא, כומר מצא פתח בהלכה. אני לא יודע איפה אמא שלו הלכה, אבל מצא הלכה. ואמר, אתם מגורשים, ושלח אותם, ואחר כך הוא בא לרבנן, אמר לו, כבוד הרב, אני יודע, לא מתבקח איתך. אמר, מה קרה? אמרתי לבן שהתחתן עם האי, התחתן עם הכובסת, הרבנן, צחק, צחק. אמר לו, אתה רואה? זה הכל, הוא ידבר. אנחנו מבינים מי מסובב סיבות, אתה לא יודע כלום מהחיים שלך. מה שצריך לדעת זה דבר אחד. אני יכול לראות מול עיניי את מה שיש. תדע לך, בורא עולם נותן מתנות כל יום. המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. טוב, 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 שפע יורד לעולם. כמה תשבח יותר, תקבל יותר. רבותיי, תדעו לכם, כמה שהאדם ישבח, יקבל יותר. תארו לעצמכם שכתוב בספרים, ספרי חסידות כתוב, יש לפעמים אדם, יש לו תקופה שהיא לא סימפתית בכלל, בלשון המעטה. בעיות, צרות, ממש צרה בר מניין רודפת צרה. לא נגמר זה, עוד לא יצא זה, נכנס זה. ויח יצא, יצא יעקב ויבוא עשיו. לא נגמר. האדם הזה לא יודע את נפשו מה לעשות. אז לפעמים אדם חלילה מתפרץ, אומר דברים כלפי מעלה חלילה. אוי ואבוי, האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, אני כאילו יהיו דבריך מעטים, זה סכנה. אומר דוד המלך בתהילים, כי חמת אדם תודקה שארית חמות תחגור. מה פירוש? לפעמים רבותיי באמת לאדם מגיע סריה של אנשים. בומבות, מכתב לו בשמיים פצצות. והבן אדם הזה עכשיו, נגיד, צריך, מגיע לו 30-40 מכות, והוא קיבל 4, 5 או 3. כי חמת אדם תודקה, הוא בשיא החמה, הוא בשיא החמה, הוא בשיא הדינים, חמה. חמת אדם תודקה, בכל זאת, עם כל הצרות, הוא מודה לשם, תודה השם, תודה רבה, שתבח שמך לעד. שארית חמות תחגור. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שארית חמות. כל מה שנשאר, כל החמות שנשאר לאיש הזה לזרוק עליו, חוגר אותם, זרוק אותם לפח. אומר, אי אפשר להכות אותו יותר. לך הביתה. שמעתם את המילים? כי חמת אדם, אתה יודע, כך חמת זה צרות, זה איסורים, זה חמה, חמה פירושו של דבר דינים. שארית חמות, כל השארית של החמות שהיו צריכים לפעול עליו, תחגור. נחגרים, נסגרים, זרוקים לגניזה. למה? הוא הודע. אי אפשר להתעסק איתו. צריך לדעת, רבותיי, שהודעה זה דבר עצום. בשביל זה, מי שמתפללים בבוקר, רבותיי, מודה אני לפניך, תגיד את זה כמו בן אדם. מודה אני לפניך, תכה. מה? תכה. מי זה תכה? תכה, איזה מחרבת אחד, קראו לו תכה. מה זה תכה? אתה נורמלי? מודה אני לפניך. מלך, חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה. מה זה חמלה? הנשמה שנכנסת באדם נכנסת לאט לאט. אם אתה יחס בו מכה אחת, היה נבהל, היה מת. כמו נשר יאיר קינו. מה זה כאן נשר יאיר קינו על גוזלה ורחף? מה ראשי מסביר? שהנשר מגיע לכן. נשר זה לא ציפור. יונק דבש בגודל של מחק של עיפרון. זה נשר שמוטות הכנפיים של נשר פרוסות, מקצה לקצה זה 3-3.5 מטר. אתם יודעים מה זה? זה מטוס יורד למטה. הילדים שלו יושבים למטה, פתאום יורד עליהם דבר כזה, קבלו שבת שימותו הילדים שלו. מה עושה הנשר? לפני שהוא נוחת, הוא עוצר באוויר ועושה פלק, פלק, פלק. אבא הגיע! עכשיו הוא יורד. הנשמה יורדת לאט לאט. כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף. ירחף? הוא מרחף באוויר לפני שהוא יורד. תראו את אבא, עכשיו אבא יורד. שזה אסור לאדם להיכנס פתאום הביתה. להודיע פתאום הודעה. אתה יכול לגרום לבן אדם חס ושלום לנזקים. כל בנחת, בשובה ונחת ובשעון. היי, כנשר יעיר כינו על גוזלה ואחרף. אז מה אנחנו אומרים? מודה לפניך מלך וגם שחזרת בנשמתי. קודם כל, תודה רבה שחזרת אותה. יש כאלה שלא החזרת להם, בר מינן, לא קמו. בחמלה. בחמלה. איך החזרת אותה? בחמלה, לאט לאט.
רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? לא לעשות חמלה רבה. שכאלה חמלה רבה. מה זה חמלה רבה? חמלה רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? כמה הנאמנות שלך גדולה, ריבונו של עולם. כמה אתה טוב. כמה אני חייב לך. מה? שערי בלילה, הנאמן, אתם מכירים את השיר? הנאמן בפקדונו. מכירים, נכון? מה זה? הוא נאמן בפקדונו, יחזירנה לו כרצונו. הקדוש ברוך הוא מחזיר לאדם כרצונו. איך, מה רצון שלי? אתה הולך לישון בשביל מה? ספרו לי. למה אנחנו ישנים? יש כאלה? בשביל לישון, מה? סל, הביטה. לא, לא. לא ישנים בשביל לישון, זה עמלק. יושנים בשביל לאגור כוח. מי אמר לך שמישהו ישן יהיה לו כוח? מאיפה הסיפור הזה נולד? מה קשור שינה לכוח? שמישהו יספר לי. מה? הגוף נרגע. נו, נרגע, בסדר. איפה הלכה העיפות? אומרים חזן, תקשיבו טוב למילים. בואו, עולם לוקח באדם את בלילה את הנשמה. מה אנחנו אומרים? בידך הפקיד רוחי, פדית אותי, אדוני אל אמת. אני מפקיד את הרוח שלי בידך. הנשמה בלילה עולה. בשביל זה שבבוקר קנים צריך איתו לידיים, כי אדם בלילה ישן נקרא אחד מ-60 ממוות. מת ותמה. תשורה תומה על הידיים. אז צריך לטול ידיים. הרבה פעמים באים אליי אנשים למשרד, פחדים, חרדות. רבותיי, תדעו לכם דבר. ואני אגיד את זה לכולם, לגברים ולנשים. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. מי שרוצה שלא יהיה לו חרדות. א', דבר ראשון, תשתדלו לא להסתובב בבית הקברות. תקשיבו לי טוב מה שאני אומר לכם. מי שמסתובב בבית הקברות וחושב שהוא עושה טוב, ידע לעצמו. זה עניין של שעון חול עד שהוא יקבל בומבה. תדעו לכם, סכנת נפשות. רבנו, הארי אומר, אי אפשר להסתובב בבית העלמין אלא מי שתיקן עוון קרי. מי שכזה גבר שקוראים לו קרי ונריק, שירים לי את האצבע. יש פה אחד כזה? שתיים, הגאון בווילנה כותב, רוב 99% מהאנשים שיש להם רוחות שנדבקות בהם, מה שנקרא דיבוק, זה מזה שמסתובבים בבית העלמין. אז מה אתה מחפש עליו? יש כאלה הולכים שוטפים קברים של מתים, תגיד לי, מה אתה נהיית לי? מה העניין? אתה מסכן את החיים שלך? אתה רוצה להיות חולה נפש? אתה רוצה להתאשפז? בשל מה הדברים האלה? לא פשוט בכלל להסתובב בבתי קברות, שתדעו לכם, זה סכנת נפשות, ומי שכבר חייב ללכת, יטבול לפני שהולך, ויטבול כשחוזר, ויחסה את המצח, אתם לא מבינים, זה בעיות. ובפרט נשים, נשים, אשתי, מאז שהתחתנתי איתה, בחיים לא עלתה לקבר, לא של אבא שלה ולא של אמא שלה. רבנו הארי כותב, שכל הנשים, בדרך, רוב הנשים שבדרך כלל יש להם בעיות בהיריון, זה בגלל שהם הלכו לבית העלמין, בבית העלמין קבורים גם אנשים שהיו רשעים וחומדים נשים, גם אחרי מותו הוא חומד נשים, הוא נכנס לה בתוך הרחם, לא נותן לה להתעבר. אתה חושב שזה בדיחה? לא בדיחה בכלל. אז בית העלמין זה לא מקום להסתובב. קודם כל שתדעו. לא מקום להסתובב. אני לא דבר עכשיו על קברי צדיקים, רבי שמעון, רבי מאיר, הכל בסדר. אבל להסתובב בית העלמין, רבותיי, זה ממש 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 לא. א', ב', מרן כותב בשולחן ערוך בסימן ד', הלכות נטילת ידיים. אומר מרן, תהליך. יש כמה דברים שאם אדם עושה אותם, ולא נוטה לידיו, אם חכם הוא, חכמתו משתקחת ממנו. ואם הוא לא חכם, הוא נעשה משתגע, נהיה משוגע. ובאים עליו פחדים ולא יודע ממה הוא פוחד. כתוב או לא כתוב? שולחן ערוך, לא סיפורים. עכשיו איזה ספר מיסטי, לא מסטיקים ולא סוכריות. הלכה. ההולך בין המתים. מי שהולך בין המתים, חייב לטול ידיים. היית בית כברות, חייב לטול ידיים. אדם שגזז ציפורניו, חייב לטול ידיים. קמת בבוקר מהמיטה, חייב לטול ידיים. הסתפרת, חייב לטול ידיים. הלכת להתקלח, חייב לטול ידיים. אדם שמקיז דם. היום לא עושים הקזת דם, אין לנו את האנשים שעושים הקזת דם כל פעם, אבל יש תרומת דם. תרמת דם, חייב לטול ידיים. כל הדברים הללו, רבותיי, תקשיבו טוב, מי שעושה ולא נזהר לטול ידיו, פוחד ואינו יודע ממה פוחד. מה זה נקרא? חרדות. למה אתה צריך להכנס על בעיות האלה? תגיד, תספר לי. שאלה. תיטול ידיים, בן אדם. אנשים באים אליהם ואומרים, קודם כל, תיטול ידיים בבוקר. יש לך נחס על הידיים שלך, אדוני. זה טומאה שאתה לא מתאר, היא שורה על הידיים. אתה לא מבין מה זה עושה לך. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה יושן בלילה, קמת בבוקר, איך אנשים עשו ככה סטיקרים? קמת בבוקר, ברוך השם, כל השאר בונוס. תודה, אתה חי? יש כאלה קמו בר מינן, חצי גוף קם, חצי גוף ממשיך לישון. מסכן, בר מינן קיבל אירוע כזה, בר מינן, איזה שיקומים, איזה, השם יצילנו.
הלו, קמת בריא, אתה יודע מה אתה, אתה יודע מה אתה צריך להודות? מודה אני לפניך, בידך הפקיד רוחי, מודה אני לפניך. אומר המדרש, הפקדת לקדוש ברוך הוא הנשמה כשהיא עייפה, והחזיר לך אותה כשהיא רעננה. תראו לעצמך, רבותי, אני משלתי את זה פעם למשל כזה. אומר המדרש, על זה נאמר, חדשים לבקרים רבה אמונתך. מה זה? אומר המדרש, חדשים לבקרים. בבוקר הנשמה, בלילה הופקדת אותה כשהיא ישנה, כשהיא עייפה, ובבוקר חדשים, השם חידש אותה, קמת רענן. לבקרים, מה זה? רבה אמונתך, כמה הנאמנות שלך גדולה. לא אמונתך של אמונה, הנאמנות שלך גדולה. למה? שהרי הלכתי לישון והפקדתי לך אותה כשהיא עייפה, והחזרת אותה מלאה. אבל אני שואל אתכם שאלה, משל למה הדבר דומה? חזרת בלילה, אתה כבר לא רואה את האורות, אתה לא רואה כלום. העיניים שלך כמו הפנסים של מעץ. מהבהבים. וילאוי למצוא הפתח. ועל המזל שלך גם אין חניות באזור. הדבר הכי מעצבן עלי אדמות. הרגעת הביתה, שולחת תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו. הוא נוצא לישון. ואללה ריבונו שאיפה אני חונה. פתאום רואה איזה חניה, אבל חניה פרטית. נכנס בזהירות, ככה כממשש דופק, ופתאום יוצא בעל החצר. סליחה, אדוני. לא, הכל בסדר. תכנה, אח שלי, תכנה. הגעת לחניה, התרוקן לך המצבר, והדלק באפס. לך, אדוני, בבקשה. בשמחה, תכנה, הכל בסדר. אנשים יברך אותך, מאיפה באתי? אתה מלאך אתה! שם ישמור אותך! קם בבוקר, מדליק את הסוויץ', המחוק של הדלק פול. המצבר? לא צריך להוציא את הבוסטר מהבגאז'. אה? מצבר חדש! מי עשה את זה? בעל הבית אומר לך, עליי בשמחה. אפשר לחנות פה גם מחר? בשמחה. בלילה בא, גומר את הדלק, גומר את המצבר, הוא מטעין לו עוד פעם, עוד פעם קם בבוקר. כמה הוא צריך לשלם לו? מי שחושב על זה מאיתנו, וואו, כולם ינשק אותו. אח שלי, השם לא מילא לך דלק. הוא החזיר לך את הנשמה שאתה לא מת. מה שווה בן אדם מת עם אוטו מלא דלק, ספרו לי. יש לו חנייה טובה, בית טוב, אוטו, הכל, אבל הוא מת. יש דבר כזה? כמה אחרי צריך להגיד תודה בבוקר, אה? מודה אני לפניך. ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, פוקח עברי. אם היית עוור בלילה אתמול, אח שלי. גנב בא, לוקח גם אותך, הולך, אתה לא מרגיש. לוקח אותך, הולך, אתה לא מרגיש. ברוך אתה השם, קרא מתיר אסורים. מה זה מתיר אסורים? היית אסור. אתה לא יכול לזוז, אתה אסור. מה אסור? לא אסור, אני בסך הכל יושב. כן, יש כאלה כמה בוקר, לא יכול לזוז יותר. פוקע חברים, מתיר, זוקף כפופים, היית כפוף, עכשיו אתה מתיישר. יש לך מושג כמה אתה צריך להודות? יש למישהו מאיתנו, רבותיי, מושג. על אחת מאלף אלפי אלפים, ראוי, אומר עוד פעמים הטובות, אי אפשר להודות גם על אחד. אז למה אנחנו לא חיים שם? למה באמת האדם לא מודה? למה קשה לאנשים להגיד תודה? למה קשה לאנשים להעריך? אני אומר לכם, אני בחיים שלי ראיתי אנשים, אני לא אגיד הרבה, כי אני לא רוצה להגיד הרבה, אבל זה באמת הרבה, אבל לא אגיד הרבה, אסור להגיד הרבה, שנתתי להם את החיים שלי וקיבלתי מהם רק בעיתות. חסר מאנשים הכרת טוב ברמות שלא נתפסת, ורבותיי, תדעו לכם, זה מזעזע. אני לפעמים נשרף לי הכבד, אני הולך הביתה ואני אומר, למה? אבל למה, ריבונו של עולם, למה ההתנהגות הזאת? השם יעזור לו. מסכן, לך תדע מה הוא עובר. אבל אתם לא מבינים כמה זה... אני אומר, אם אני אדם מרגיש כך, מה מרגיש הבורא? מה אני עשיתי כבר? מה מרגיש הקדוש ברוך הוא? כמה הוא עושה בשבילנו, הרי זה אין סוף. איך אפשר לא להגיד תודה? איך אפשר לא לשבח? איך אפשר לא להגיד תודה? אתם יודעים, אני הולך לאנשים, לא משנה לאיזה שמחה, לאיזה זה. אני תמיד, כמעט תמיד, למחרת, מרים לטלפון, שמה, איזה יופי היה, איזה... אני תמיד, תמיד, תמיד עושה את זה. שכנת עובר לידם, אתה מנסה לקבל, אני מספר לכם אפילו על עצמי, אפילו, אני מרחם את האמת, אני לא מתבייש. עכשיו, לקבל פידבק, עכשיו הייתה, היה שמחה. מה נשמע, מה? תגיד לי, היה יפה, היה... תחלוב אותו, לא יצא. אין, מת! הלו! אנחנו עם רגש, בני אדם אנחנו!
רבותיי, תדעו לכם, זה העיקר חסר מן הספר. א' ב' של להיות בן אדם זה לדעת להודות, לדעת לשבח, לדעת לתת מילה. יש אנשים לא נמצאים שם. הם לא נמצאים שם. רבותיי, הם פשוט לא נמצאים שם, ואני מצליח להבין אחר כך למה הבית שלהם נראה כמו שהוא נראה. הם לא יודעים בחיים להגיד תודה. הכל מובן מאליו. הלו. הלו. אנשים עושים, תורכים, מצפים לפידבק, מצפים למילה טובה, דרך, תודה רבה, איזה יופי היה. אתם יודעים מה, אפילו אחרי שיעור. כן, באים, הרב, איזה שיעור יפה היה. אתה נותן לו כוח להמשיך הלאה. אני אומר לכם, היום מקומות שהייתי הולך לשם, מקטט רגליים, מגיע לדבר. ציבור, שוב, שומע, נהנה. עשו טובה עם אלה שניגשו להגיד שבת שלום. זה בושה וכלימה. זה בושה וכלימה. רבותיי, אין מה לעשות. צורך האדם להרגיש, בואי נתרחתי, משהו. מקבלים דן מן דן. זה עובד ככה. הגמרא אומרת אפילו הקדוש, אתם יודעים מה, הגמרא אומרת שאפילו הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא רצה כן ללמד את בני האדם, כשברוך הוא לא צריך מאף אחד כלום, כביכול הבורא יתברך מחכה לפידבק. מה? הרב בלבל את המוח. לא, לא. הגמרא אומרת שמשה רבנו עלה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אין שלום בעירך? איך אתה בא לפה, לא אומר שלום? אמר לו כלום, יש עבד שמקדים שלום לרבו, זה לא דרך ארץ. אמר לו, אבל היה לך לעוזרני. מה? היית צריך להגיד לי ישר כוח. מה? השם מחכה לי ישר כוח. כל הכבוד ריבונו של העולם. שיחקת אותה. מה? זה נשמע הזוי. היה לך לעוזרני. מיד אמר משה, ואתה יגדלן כוח אדוני כאשר דיברת. אמר לו ישר כוח. שמעתם זה גמרא. צריכים להבין. אדם צריך דלק. דלק זה לתת לשני את ההרגשה, שמע, אני תנו עוז לאלוהים, אומר הזוהר הקדוש, מה זה תנו עוז לאלוהים? כביכול, קוראים את זה בליל הסדר בתוך הזוהר שיש שם, כביכול שבני ישראל משבחים כאן למטה את הקדוש ברוך הוא בליל הסדר, כביכול יהווה כוח לאלה, נותנים כוח לקדוש ברוך הוא להשפיע כאן למטה. מה? איך זה עובד? חברים, שכל אחד מאיתנו יודע, אדם, צריך פידבק. מלאכים אפילו, הגמרא מספרת, אני אספר לכם על שדים. הגמרא מספרת שהיה שהיה איזה שד אחד בעיר, שהיה עושה נזקים בר מינן, היה מכסח אנשים. פגש אחד החכמים איזה שד אחד אחר, שד טוב. אמר לו, תגיד לי, יש לנו שד כזה בתוך הזה שלנו, באגם, יושב שם, מחסל את כולם. אמר, אני מוכן לבוא להילחם איתו. אנחנו נעשה דו-קרב. ונראה מי יחסל את מי, אבל תדעו לכם, אני יכול להרוג אותו בתנאי אחד. תביא את כל אנשי העיר שיעמדו ליד האגם, מחר ב-11 אני אקבע איתו דוק רב, תבואו, אבל שכולכם תצעקו, תעודדו אותי, דידה נוצח, שלנו מנצח. מה? גם שדים רוצים עידוד, כן? הגיעו כל העיר, דידה נוצח, דידה, שלנו מנצח, שלנו. השד הזה קיבל כוח, פום, פעם, ראו דם על המים, יצא, אמר להם, הוא מת. הרגתי אותו. שמעתם? זאת אומרת שהדברים האלה לא מופקעים. רבותיי צריכים לדעת, הודעה זה דבר גדול ועצום. כל אחד מאיתנו צריך לחיות את זה, שזה חלק מהמהות שלך. תדע לך, אדם טוב זה אדם שמודה. אדם טוב זה אדם שיודע להגיד תודה. למה האדם לא אוהב להודות? כי כשאדם מודה הוא מרגיש שהוא נהיה משעובד לשני. אני חייב לו. לא רוצה להיות חייב. נגמר, תראות. לא! תלמד להודות. כל אדם שאתה רואה, לא משנה מה הוא עשה, ילד קטן, מה זה משנה? מישהו עשה משהו, תפח לו על השכם, כל הכבוד לך. אתה נותן לו כוח עידוד, ומשורש המילה עוד. אתה רוצה שיעשו עוד? תעודד. זה ימשיך. לא תעודד, הוא עשה פעם אחת, יותר לא תמה שהוא יעשה. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך להבין את הדברים, ולהפנים אותם. זה בבית, זה עם הילדים, זה עם החברים, זה בחברה, זה בבית הכנסת, זה בקהילה, זה בעבודה. עובד ומעביד, יחסי עובד מעביד, מעביד שלא יודע לעודד את העובדים שלו, יאבד אותם. הכוח הגדול זה שאתה מעודד ואתה אומר לו כל הכבוד, אפילו עשה משהו קטן, תעודד, אתה לא תאמין לצמיחה ולפריחה. ברור עולם יעזור, שאנחנו באמת נזכה בקרוב, להודות לקדוש ברוך הוא מה שנקרא שירה חדשה, לעתיד לבוא, נשיר שיר חדש לאלוקנו, שזה יהיה שיר, ששם אנחנו נשבח ונודה לקדוש ברוך הוא על כל הניסים והנפלאות, בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה,
ובעזרת השם יתברך, באמת נתפלל השם שכל הקיימים עלינו לרעה, כזו שהוא יפר עצתם, קלקל מחשב אותם, שמשלח רפואה שלמה לכל הפצועים, שלח נחמה גדולה לכל המשפחות השכולות, יאמר די לצרותינו, שלח ממשיך צדקנו, נזכה בקרוב לפניו לומר הללויה, אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו.